שמות אתה חושב שכדאי לקרוא במקום המספרים? שמות של אנשים. איזה אנשים? אנשים שייצגו את המדינה, אנשים ש... מה זה את המדינה? משהו שרחוב רבין, כיכר רבין. כל מיני אישים שונים. אבל נגיד יפו, זו עיר מעורבת, אתה חושב נגיד שצריך שיהיו פה גם שמות ערבים? של אישים ערבים? אם יש אישים ערבים שלא היו מחבלים או... לא גרמו עוול למדינה, זה כן. מה זאת אומרת אם יש, כאילו... כמו שישים חשובים. יש לך זמרים, פריד אילת, משהו כזה שהוא רומן. זה עוד אפשר, נשים. לא, אבל אתה יודע, רוב האנשים הם לא מחבלים. נכון, לא, אני יודע, לא כולם, אבל חלקם. יפו עיר משותפת, שליש מהאוכלוסייה שלה היא ערבית. אבל בוועדת השמות העירונית אין אף ערבי או ערבייה, ורק ל-16 רחובות יש שמות ערבים, שזה רק 3.5% מכלל הרחובות. למה אני בוקבר על השארע, אסמו ציון התג'ר, ועל עולי ציון, ועל כל אישי פיו סהיון, פעל אישי, יעני שי שי בגסל לי ועי, אנו אנחנו הונה בקיין סהיוני ישראלי, ואנה פיש אלי מחל ווסע ומנסה, كامرأة كعربية كفلسطينية كمسلمة أنا بحبش أسماء الشوارع اللي فيه هون في كمان كتير شوارع اللي كان اسم الشارع يعني رقم معين يعني 3105 وراحوا غيروه وحطوا شيء إشي تاني اللي مش تابع لإله אני חיה ביפו 15 שנה, אבל התחלתי ללמוד ערבית רק לפני 4 שנים. הייתי מקשיבה לאנשים ברחוב ולהפתעתי גם מבינה אותם, ואפילו מדברת איתם בערבית. זה גרם לי לקרוא את המציאות היפואית אחרת. זה חידד אצלי את חוסר הרגישות והניתוק שבשמות הרחובות ואת זה שהם לא מייצגים בכלל את התרבות הערבית. רציתי להחזיר משהו מהזהות של יפו שלפני 48. התחלתי לחקור את שמות הרחובות ומצאתי 70 רחובות שעדיין קיימים ושיש להם שם היסטורי. בשלב הזה הצטרפה אליי נוואל ערפאת שהתחילה כמעצבת הפרויקט ועיצבה את השלטים ומהר מאוד נולדה לנו שותפות וחברות. צריך למצוא גם את מלאק ג'ורג'? כן, וגם סמי. טוב, אז יאללה, אנחנו מחפשים. الانسان اللي بيجي هون ما بيعرف انه احيانا انه هاي مدينه عربيه بصراحه بدي اقول شيء مؤلم. פרויקט שווארי יפה, רחובות יפה, בא להנכיח את שמות הרחובות ההיסטוריים של יפו במרחב הציבורי. בחרנו לעשות את זה דרך בניית קהילה ותליית שלטים ממרפסות וחלונות הבתים. בדי זה יעמל ריקליימינג על חייז אל-עם, לאנו בחסה שאינו הוא אלי, בס בפקר כיף בעדר ארג'עו אלי. בחאוול אעמל אקה מן תגייר אלי יזכר الحيز الإسرائيلي إنه فيه هون حيز فلسطيني مكومي أصلاني بيافا منشوف مكتوب بالعبري مركز حمص أصلي وحمص بالعربي وأصلي بالعربي بس مكتوبة بالعبري أنا لست ضد العبرية وأنا لست من أجل إنزال اللافتات بالعبرية لا فلتكن العربية أيضا مع العبرية إفا كان مفيا سفا عربي؟ בשלטי הזהרה. אבל גם שם, כמו בשמות הרחובות, יש לא מעט טעויות ושגיאות כתיב מביכות. רצינו לשתף בפרויקט גם רחובות שלא נמצא להם שם היסטורי, כמו הרחוב שאני גרה בו למשל, ומכיוון שעוד ייצוג שחסר כאן הוא הייצוג הנשי, החלטנו כהצעה עתידית לשינוי, להדפיס עבורם שלטים עם שמות של פלסטיניות שהותירו חותם. עבורי הפרויקט הזה הוא משנה מציאות. קודם כל בזה שלקחתי אחריות על החיים שלי ועל הבית שלי. למדתי בזכותו המון, לא רק בידע, גם בידע, אבל גם ב... רגישות ודיוק. והכי חשוב זה השיח שנוצר, המפגשים האנושיים והחיבורים והחברויות שנוצרו בזכותו. אני מקווה ומאמינה שהפעולה שלנו תיתן דחיפה לשינוי המדיניות, גם ברמה המוניציפלית וגם המדינית.